מצטיין פלוגת רותם, לידור מזוז. מופת פלוגת רותם, אנטון נזר. פלוגת צבר, מצטיין פלוגת צבר, ג'וש פולי קומר. מופת פלוגת צבר, שלב פיין. גצר 846, מצטיין פלוגתי, נתן אייסו. מופת גצר, אבישי סיימון. פלוגת תומר, מצטיין פלוגת תומר, אבי טייר. מופת פלוגת תומר, שם טוב מצליח. מצטיין מחזורי, חנניה רוטנר, גצר 846. מופת מחזורי, יהודה רותם, פלוגת תומר. כלכלה מפגעה אותה, לא רואים שום.